מטרתי לדבר באוטומטים על uh, משפט uh, נרוד uh, משפט, uh, גם יש לו עוד שם, משפט היימין, היימלי היימלי נרוד אוקיי, בוא נקרא לו משפט נרוד אז משפט נרוד, אולי השורה התחתונה בו אומר לנו את הדבר הבא אם ניקח איזושהי שפה שמורכבת באיזושהי צורה, למשל כל המילים שמספר הבים בהם במילה מתחל... כל המילים, כך שמספר המיל... הבים במוד שלוש שווה שווה אפס. ומשפט נרוד אומר, קח את השפה, תחלק אותה למחלקות שקילות. מספר, עוד תכף נעבור על מה זאת, מה זאת אומרת לחלק אותה למחלקות שקילות, מספר מחלקות שקילות שקיבלת מהוות גם מינימום מספר המצבים שתצטרך לאוטומט סופי דטרמיניסטי ואנחנו מדברים בכוונה על אוטומט סופי דטרמיניסטי מספר המחלקות שתיצור זה בדיוק מספר המצבים שתצטרך באוטומט הסופי הדטרמיניסטי מספר המצבים המינימלי לאוטומט הזה עכשיו מה זאת אומרת מחלקות שקילות? כדי להבין מחלקות שקילות צריך להבין מה זה חלוקה מימין אז אם יש לי שתי מילים בתוך שפה נגיד, אוקיי? Okay, אז אני אומר ששניהם מתחלקים מימין בצורה זהה, אם כשאני משלים את שניהם עם אותה מילה, שניהם נמצאים בשפה. מובדלים בחלוקה מימין, זה אם נגיד יש לי שתי מילים בשפה, ואני לוקח איזה סיומת, ככה שאחד מהם עם הסיומת הזאת ב-L, no. אם אני לוקח שתי מילים, לא בשפה, סליחה, אם אני לוקח שתי מילים, ניקח את זה אחרת, אם אני לוקח שתי מילים, אוקיי, okay. הנה x ו-y, ועכשיו אני לוקח איזושהי סיומת, בוא נקרא לזה חלוקה מימין, ואני לוקח איזושהי סיומת, ככה ש-x, z איבר ב-l, y, z לא איבר ב-l, במקרה כזה אני אומר ש-x ו-y הם מובדלים בחלוקה מימין, וזה מה שיבדיל לנו בין המחלקות שקילות. כלומר, שתי מילים יהיו באותה מחלקה שקילות, אם אותה סיומת תביא אותם להתקבל בשפה. שתי מילים יהיו במחלקות שקילות שונות, אם אותה מילה, אחד מהם תביא להיות בשפה ואחד מהם לא. ככה שכל מחלקת שקילות תהיה להם איזה סיומת מימין שתביא אותם לשפה. כל המילים בשפה, שאם אותה Z יביא אותם להתקבל בשפה, יהיו שייכים לאותה מחלקת שקילות. וככה אנחנו נקבע את מחלקות השקילות. למשל, בשפה שהראינו, שפת כל המילים ככה שמספר ה-b'ים בשפה מוד 3 שווה 0, אז בעצם אני יכול לומר שתסתכלו למשל על b, על זה עם שארית 1, על b, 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 b גם שארית 1, b b, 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 5, 6, 7, גם שארית 1, לכל אחת ואחת מהמילים האלה הם באותה מחלקת שקילות, למה? כדי שהמילה הזאת תתקבל, איזה מילה אני אצטרך שתסיים אותה? ביבי. כדי שהמילה הזאת, כדי שהיא תתקבל בשפה, איזה סיומת מימין אני אצטרך שתהיה לה? גם ביבי. מילה הזאת, גם ביבי תוסיפו, יהפוך להיות פה תשעה ביים, זה מתחלק בשלוש עם שארית אפס, גם אותה סיומת תביא אותה להתקבל בשפה. לכן מילים כשאני אוסיף להם את אותה סיומת והם יתקבלו בשפה, אנחנו אומרים שהם שייכים לאותה מחלקת שקילות. עכשיו, בשפה שהגדרנו למשל יש שלוש מחלקות שקילות. אותה מילים בשארית 1, מילים עם שארית 0, למשל, המילה הריקה b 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 וכן הלאה, זאת שארית 2. הנה יש לנו פה שלוש מחלקות שקילות, מה זה אומר? זה אומר באוטומט הסופי הדטרמיניסטי שמקבל את השפה הזאת, מינימום מצבים שאני אצטרך, מינימום מצבים שאני אצטרך, זה כמספר מחלקות השקילות. לא רק זה, אלא גם זה מהווה, זה גם המינימום, אבל גם מספיק. זאת אומרת שאני יכול ליצור אוטומט שיש בו בדיוק שלוש מצבים, שייצג לי את כל השפה הזאת. אז נגיד Q, Q בואו ננסה לעשות את האוטומט. אז אה, נגיד זה מצב מקבל, וזה יהיה נגיד B, וזה יהיה B, וזה יהיה B, יופי, והנה יצא לנו את האוטומט, שימו לב יש בו שלושה מצבים שמקביל בדיוק למספר המחלקות שקילות שהצלחנו לחלק את הצפה. אני כמובן יכול לעשות כל מיני חרטות כדי לבנות את האוטומט הזה עם יותר מצבים, אבל מספר המצבים, מספר מחלקות השקילות אומרות לי כמה מינימום אני צריך, וזה גם תמיד מספיק. כלומר, כמספר המחלקות, כך מספר המצבים המינימלי שתמיד יספיק לי באוטומט סופי דטרמיניסטי. זה מה שמשפט נרוד אומר לי. משפט נרוד מאפשר לי לדעת כמה מצבים אני צריך גם במינימום וגם כדי ליצור את האוטומט שאני צריך. עוד מה שמשפט נרוד אומר זה לשלול רגולריות. לשלול רגולריות של שפה. מה זאת אומרת? משפט נרוד אומר שאם יש לי אין סוף מחלקות שקילות, אם לקחתי את השפה והצלחתי לחלק אותה לאין סוף מחלקות שקילות, המסקנה מהאין סופיות של מחלקות, שימו לב, מחלקות, היא שהשפה שלי איננה רגולרית, למה? כי תחשבו על זה, אני צריך בעצם אין סוף מצבים באוטומט סופי דטרמיניסטי, שזה בטח לא הגיוני, לכן אם יש לי אין סוף מחלקות שקילות מהשפה, זאת אומרת שאני צריך מינימום אין סוף מצבים באוטומט, לא הגיוני שאוטומט סופי דטרמיניסטי יהיה לו אין סוף מצבים, לכן לפי משפט נרוד, אם הבנתי שהשפה שלי צריכה אין סוף מחלקות שקילות, משמע השפה איננה רגולרית. בואו נעשה למשל דוגמה, דוגמה, שפת כל המילים, ככה ש-an, a bn, n גדול שווה 1, זאת ידוע, זה כבר ידוע, שאיננה רגולרית. אני צריך להראות שבין כל זוג מילים, שימו לב, עכשיו זה חשוב לשים לב לנקודה, בין כל זוג מילים ולא בין המילים הזוגיות לאי זוגיות, בין כל זוג מילים, אין סוף מילים, בין כל אחת ואחת לכל אחת אחרת, אני צריך להראות שיש חלוקה מימין שונה שייצור לי אין סוף מחלקות שקילות. כן, יכול להיות בתוך מחלקת שקילות הרבה מילים, אפילו אין סוף, אבל אני צריך להראות שיש לי אין סוף מחלקות שקילות. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לקחת wi שווה ai, ו-wj שווה a בחזקת j. נגיד, בלי הגבלת הכלליות, ניקח j גדול מ-i. אוקיי? אז הנה אני צריך להראות שיש לי אינסוף מילים שיחולקו לאינסוף מחלקות. אז כמובן שזה מייצג לי סך הכל אינסוף מילים. עכשיו, לכל המילים האלה אני רוצה להראות שהם שונים בסיומת, בחלוקה מימין, ולכן הם במחלקת שקילות שונה. אז ל-ai אני אצטרך סיומת b i. זה J, אני אצטרך סיומת bj. והנה, יש לנו חלוקה מימין שונה, ולכן, כי הסיומת הזאת שונה מהסיומת הזאת, I לא שווה ל-J, ולכן יש להם מחלקות שקילות שונות. יהיה לי אין סוף מחלקות שקילות, לפי משפט נאודים יש לי אין סוף מחלקות שקילות, המסקנה היא שהשפה היא איננה רגולרית. עכשיו יכולים להיות הרבה מילים בתוך מחלקת שקילות מסוימת, למשל, תחשבו על AIB, לא, AI או AI+1 ומה הסיומת של AI פלוס 1 b כמובן שאני צריך להוסיף לזה סיומת BI, מה הסיומת של AI, כמובן שהסיומת היא גם BI, מה הסיומת של AI פלוס 2BB? גם הסיומת זה BI, כן, כל אלה כל המילים האלה באותה מחלקת שקילות. זאת אומרת, אמנם יש לי אין סוף, אבל זה לא אומר שבכל החלקה יהיה רק אחד. אבל הנה הראתי שיש לי אין סוף מילים, והן שונות אחת מהשנייה, ככה שיש לי אין סוף מחלקות שקילות. כן, הסיומת של AI יהיה b i, וש a j יהיה b j, שj שונה מ-i, אני יכול לעשות את זה לכל i ו-j שונים, יהיו לי אינסוף מחלקות שקילות, כי יהיו לי אין סוף מילים עם סיומת מימין, חלוקה מימין שונה. לכן, לכל אחת מהן תתאים מחלקת שקילות שונה. לכן, לפי משפט נרוד, אין סוף מחלקות שקילות גוזר משמעו אוטומט סופי דטרמיניסטי אינסופי, כלומר אין אוטומט סופי דטרמיניסטי כי הוא לא סופי, משמע השפה איננה רגולרית כי אי אפשר ליצור אוטומט סופי דטרמיניסטי, שוב, משפט נרוד אומר, מינימום מספר המצבים שאני צריך לאוטומט, וגם זה מספיק, זה כמספר מחלקות לשקילות. יופי. יש פה גם עניין של צמצום אוטומט, יש לי אוטומט מסוים ואני רוצה לצמצם את מספר המצבים בו, גם אפשר להשתמש בשיטה מתוך... משפט נרוד כדי לצמצם את המצבים של האוטומט, אני אה, לא אעשה את זה פה, אה, כי אני לא בטוח שאני אצליח לעשות את זה, זה איזה אלגוריתם כזה שהוא קצת תכנון דינמי כזה, שהרעיון שלו הוא כל פעם לקחת אם יש לי נגיד אה, מספר מצבים Q0, Q1, Q2, Q3 וכן הלאה, כל פעם לבדוק איזה מצבים נמצאים בחלוקה מסוימת, לחלק אותם, ככה להמשיך לעשות חלוקות, עד שייצא לי איזה קבוצות שיש בהם נגיד Q3, Q4, Q0, Q... 0, Q1 ככה שאני אגיע למצב שיש לי כבר איזושהי קבוצה שאני פשוט לא יכול לחלק אותה יותר והיא תקועה ביחד. המצב הקבוצה הזאת בעצם המצבים שבתוך בה יכולים להתייצג על ידי מצב אחד. הרעיון של זה הוא בעצם אה, לראות נגיד יש לי Q0, Q1, Q2 אז Q0, נגיד פה יש לי עוד Q שמסמן לי, פה נגיד A, A, פה A, לא יודע, פה B, אני יודע, טוב זה לא בדיוק סתומת סופי, כשאני מנסה פה B, אוקיי, okay. שאומר לי בעצם, שימו לב מי באותה מחלקת, שקילות, שימו לב שכל המילים ב-Q0, זה בעצם אפסילון, כדי להגיע למצב מקבל הם צריכים שני AA, גם פה מהמצב הזה הוא צריך שני AA, לכן Q0, בואו נקרא לזה Q2, הם באותה הם מחלקת שקילות בהתחלה הם, לעומת זה Q1 הוא מחלקת שינות שצריכה רק A1 לכן פה יהיה Q1 ופה ה-Q2 ו-Q3 הם כדי להגיע למצב מקבל נגיד פה יעשה A פה יעשה A הם גם באותו מצב לא פה נקרא לזה Q4 נגיד ו-Q5 אז Q4 Q5 יופי, ואותם אני לא ממש אצליח להפריד, אני לא אכנס לכל האלגוריתם, הרעיון שלו הוא אם אני עכשיו אנסה לחלק עוד ועוד, אני לא ממש הראיתי את זה, בכל אופן אה, אולי תסתכלו על זה במקום אחר, אולי אני אעשה לזה סרטון נפרד, אני לא יודע, אבל משפט נרוד מאפשר לי גם לצמצם מצבים של אוטומט, מצבים שיכולים להתחבר יחד ולא צריך שהם יהיו מופרדים, בערך ברעיון שהראיתי חלוקה למחלקות שקילות ומציאת מחלקות שבעצם יש בהם מצבים שהם לא יכולים יותר להיפרד ואז אפשר לחבר אותם כאחד, אז משפ לוקח את השפה, מחלק אותה למחלקות שקילות ואומר לי שהאוטומט הסופי דטרמיניסטי שמייצג אותה הוא, כמס... הוא במינימום וזה גם מינימום מספיק כמספר מחלקות השקילות שמצאתי, הוא גם מאפשר לי לשלול רגולריות על ידי זה שנראה שאין סוף מחלקות שקילות והוא גם מאפשר לי לצמצם מצבים באוטומט נתון אם אפשר, אם אפשר. אם יש תיקונים מאוד תוספות ובבקשה לכתוב סליחה אם טעיתי במשהו, זה היה על משפט נרוד וזה גם נקרא הימלי נרוד או משהו כזה, תודה רבה לכם, אולי נכתוב בכותרת איך הוא נקרא, וזה הכל.